السيرة. بطبخ بكيف. אז דפוסי נסיעות זה עמוד שבתכלס יצרתי אותו מתוך איזה סיפור של חברה שאמרה לי שהאמת שזאת בדיוק הדוגמה, אז לקחתי אותה פה. אמרה לי שהיא מחכה כל בוקר לעבודה לקו 64 של אלקטרה אפיקים, וכאילו ספציפית היא מחכה באיזושהי תחנה יחסית קרובה לתחנת המוצא באזור השעה 9:30, והוא פשוט די מבריז לה באופן קבוע. ואז אמרתי, טוב, מגניב, יש לנו את הדאטה, זה למה שלא ככה נבדוק אותו. בהתחלה בדקתי לה את זה רגע ידנית, וראיתי שהיא באמת צודקת, היא גם הגישה על זה תלונה וכולי. ואחר כך בעצם אמרנו שלמה שלא ניצור ממשק דומה ב-UI שלנו. אז זה גם איזושהי דוגמה לפיצ'ר שעלה מאיזשהו use case מהעולם האמיתי, מתוך דאטה שכבר יש לנו, על הנסיעות באמת שבוצעו או לא בוצעו, כמו מה שנועם הסביר ממש לפני רגע. יש פה מישהו שמצביע, אני רואה? לא. אז אפשר ב-Q&A, נתייחס לזה בהמשך ככל שהמפגש יתקדם. או ב-Q&A? מגניב. זהו, אפשר פה לפלטר גם לפי שעה, גם לפי חומרה. מה שמגניב פה שאפשר לבחור שהוא טווח תאריכים, אז אם תעשה עוד קליק, או עוד אחד אולי אפילו. מגניב, אז אפשר לראות שנגיד אם מחפשים עכשיו בתקופה האחרונה, אז השעה 9:30 השתפרה, לא זה קשור לנו באיזושהי צורה, כנראה שלא, אבל זה מראה פה עוד איזשהו משהו נחמד על הדאטה שיש לנו בעצם בסדנה, זה שיש לנו בעצם איסוף של מידע היסטורי. זאת אומרת, אם אתם מסתכלים היום במוביט או בכל אפליקציה אחרת, אתם יכולים לראות מה הלוז לשבוע הקרוב או משהו כזה, אבל אתם לא יכולים עכשיו ממש ללכת ולהסתכל האם היה שינוי מגמה חיובית או מגמה שלילית. וזה תכלס באמת איזושהי נקודה מעניינת. ככה כשחושבים על מה אפשר לעשות עם המידע שלנו, אז זה באמת אחד הכיוונים להסתכל באופן היסטורי. אז זהו נראה לי. כן, יש שאלה בעצם מהקהל, אם הוגשה תלונה ואם התלונה עזרה. הוגשה תלונה, האם זה מה שעזר למשל לזה שאנחנו רואים שהאוטובוס יוצא פה, הוא יוצא באופן תקין בכמה שבועות האחרונים, מפה ועד המצב בפועל אין לי באמת מושג, אבל כן. נקווה מאוד. ובעצם נקודת ההנחה היא שהבסיס בעצם זה שרואים את המידע ופתאום המידע גלוי ופתאום נושאי תחבורה ציבורית יכולים להיכנס לתוך האתר, כלומר הנה משרד התחבורה תראו מה קורה, זה בא לי סולא בפז.